האשליה, הכוח, וקו דק שמפריד בין שיגעון ושפיות. הפניקה שמאחורי הצחוק ודו-קיום של עייפות ואלגנטיות. אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שניים מי יודע, שניים אני יודע, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שלושה מי יודע, שלושה אני יודע, שלושה שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. ארבע אני יודע, ארבע אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה אני יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה אני יודע, שישה אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שבעה אני יודע, שבעה אני יודע, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שמונה אני יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. תשעה מי יודע, תשעה אני יודע, תשעה יחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה אני יודע, עשרה אני יודע, עשרה דבריה, תשעה יחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ.
11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ימי לילה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אהבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 12 אני יודע, 12 אני יודע, 12 שבתיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ימי לילה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אהבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13 אני יודע, 13 אני יודע, 13 מדיה, 12 שבתיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ימי לילה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3